טלי, הדלקנו נרות של חנוכה? ואיזה חנוכיה יש לך? אז תן נשיקה לאמא, נגיד תודה רבה אמא. תודה רבה אמא. מתנה. נגיד חג שמח כולם. חג שמח. והדלקנו נרות בחנוכיה שלך? כן? ועשית... מה עשית? או, מספרים. מספריים? מספריים. כן. דני, תסתכל עליי ותגיד חג שמח כולם. תגיד לאבא. חג שמח כולם.